בוקר טוב, שעה 7 בבוקר, ואני הולכת להתארגן להופעה. מי שלא ראה, כאילו, לא ידעתי, אני נרשמתי לקייטנה של שבועיים, בגלל זה גם יש תמונות בבוקר, ב6 בבוקר. אני צריכה לקום מוקדם, אז היום ההופעה. ויאללה, בואו להתארגן איתי, אז זה הבגדים. ככה יצא, אני נראה לכם את הכל. הנה, גם יש לי מערה חדשה סוף סוף. עכשיו יש לי 2 מערות את זאת, וזאת למיטה. עכשיו קוקו. ממש רציתי קוקו גבוה, אבל אני לא יכולה. כי... למה? כי יש לי כובע שאני צריכה לשים. אז אני צריכה לעשות קוקו נמוך. אני אעשה את זה בישות בלוחמי, אז לא תוכלו לראות את כל זה. וככה יצא, בסדר, יחסית. אני בלי צמידים, בלי שסורות, בלי טבעות, עכשיו אני בתרגילים. כאילו, אנחנו צריכים להוריד אותם להופעה. גיל ראשון, יצא בהצלחה. אמרתי תרגילים, עכשיו אני שמה קצת צוותון ליובש. יש לי ממש יבש בשפתיים. תשאיר את זה קבוע. אני שכחתי לספר, אבל כאילו המחזמר הוא על אליס בארץ הפלאות, ובתפקידים שם אני הארנב, הזחל והעוגיה. וזהו, נראה לי שעכשיו אני הולך לשתות תה. זה ועוגיה. והנה כולם, קם קוקו. הנה, שושר מופיע. וגם אני מופיע. שאתה צריך בלי סמל. שולה, תגידי משהו לבלוג. תגידי משהו. תגידי משהו.